המצפור רמי כהן, השם רמי כהן, שנולד בכפר ויטקין, גדל בחופית, עבדה בדרך כלל ראשונה עמק חפר, ונהרג בשלום הגליל ב-82. מפה שלרות את בתכן, אמר זה בא, זה מוכר שאנחנו עומדים עליו, לרכס הקרקר של מעברות, משמר השרון, שער מלחמת, שער חפר, בית יצחק, כבר לא כל כך נמצא, אבל פה אבוס או מרזבה, בין שני רכסים, מטש קטיף עצמי, של פרחים, היישוב הכי קרוב אלינו, אל יורשיב, התימני, הוותיק, מכפר הרועה, יהודי תימן, חרב לעת, חד עירה, מפגע קרוב, שוב פעם, אל ישיב, כפר הרועה, חרב לעת קצת יותר, למעלה. ולמול רעי השומרון. קו ישר מפה זה כבר מרגזים והרגלים. פה שמורת טבע ביתן הארון.